הגרלה מספר 4 בסוף הסרטון, אז תישארו איתי. היי בנות, הגעתי למכון ופתחתי את המצלמה כי רציתי לדבר אליכן, וציפתה לי סופר הפתעה. על הכיסא כאן, ליד שולחן העבודה שלי, ישבה שיא המתיקות. הדגימה, הסבירה ואמרה הכל. כל מה שאני אומרת, גם על הראש קרחת. אתן חייבות לראות את זה, אני נקראתי מצחוק. ולשיא המתיקות הזו קוראים בעצם שיה. ושיה היא הנכדה של ענת, שהיא עדיין בחופש הגדול. אז ענת הביאה אותה היום לעבודה. והיא פשוט, היא כזאת מתוקה. ושיה, אני בטוחה שסבתא תראה לך את הסרטון. אז אני רוצה להגיד שאני מאוד אוהבת אותך, במיוחד את הביטחון שלך. אז אתן חייבות ככה להציץ קצת על שיה. אני הולכת להכין לי קפה ומיד חוזרת אליכן. אקשן. היי בנות, אני עושה לק בצבע זהב. קדימה, בוא נברח, כי עולת ללקוחה שלנו כי יש יום הולדת, צריך לעשות לה את הלק בציפורניים. מקודם עשינו לק זהב, ועכשיו אנחנו עושים לק אדום בולט, כמו שאתה רואה. אנחנו צריכים לעשות את זה ביד הזאת, ולא ביד הזאת. ביד הזאת אני מורכת רק לכוחה שלנו. נתחיל באגודל. היי בנות, היום נלמד על הראש קרחת. היום אני אביא לכם את הראש קרחת, כי היום אנחנו לומדים על הראש קרחת. יש גם בכסף ובזהב ובכסף. טוב, ויש גם ראש קרחת קטן שנלמד. טוב, לא משנה, יש סוגים שונים בראש קרחת, אבל אי אפשר לשנות את הצבע מזהב וסוף כזה. וכזה וכזה, אי אפשר לשנות את הצבע בין זהב וכסף. זה עושים ככה בראש קרחת. נכון? והוא לא פוצע, נכון? כן, הוא לא פוצע. נעים לך ביד כשאת עושה עם הקרחת? כן, נעים מאוד. אבל להיזהר לא להיחתך מהראש קרחת הנוקר. Hello darkness my old friend. הגענו לפינה השבועית של שאלות ותשובות. אם את חדשה ופעם ראשונה נכנסת לערוץ, זוהי בעצם פינה שבועית בערוץ, שבה אני עונה על שאלות ששואלים אותי בצורה פרטית, אם זה בפייסבוק, אם זה ב-SMS'ים, אם זה בוואטסאפ, ואני חושבת שהתשובות שלי יכולות לעזור לכולם. אז אנחנו נתחיל עם השאלות. מי שנכנסה ראשונה. כרגע, אז אנחנו בעצם בשידור חי, ואנחנו סידרנו פה כבר את המצלמות. אני רוצה באמת שתגידו לי אם אתם רואות את השומעות את הסאונד, אם הכל בסדר. שידור חי, אתם יכולות לראות שהמסך חתוך לשניים, היד של הציפורניים של הלקוחה, ואתם רואות אותי, ואתם יכולות לכתוב לי כמובן בצ'אט כל מה שאתן רוצות. ברגע שאני מתפנה עם הלקוחה, אז אני אענה על כל השאלות שלכן. מה שחשוב שזה בשידור חי, שאם משהו טוב, ברור. טוב, אז חזרתי לכן, שיה כבר הלכה, ובערוץ המקצועי הראיתי לכן את הג'ל פיצוץ, איך הוא נראה על טיפסים, ורציתי להראות לכם גם איך זה נראה על הציפורניים של הלקוחות. שמה שאתן רואות זה לא מריחה של לק ג'ל, אלא זה רק מריחה בשביל שיהיה לי את הלבן מלמטה שיבצבץ לי. זה יכול להיות גם צבע כתום, צבע צהוב, לא משנה איזה צבע, רק כדי שיהיה קצת יותר לבן. ברגע שזה במנורת UV, עוברים שתי דקות, אני שמה את הג'ל שלי, תוכבי לי יד שמאל, ותסתכלו איזה מדהים ואיזה קסם נהיה לנו. בנות, תזכרו רק לא לשים שכבה עבה. אז קודם כל אני באזור הסיס, סוגרת את הכל, ותמשיכו לעשות ללקוחה, תמשיכו לעשות ללקוחה מבלי לפחד. זה נחבא שם. שנייה, אני אדליק. אסור לי להפסיק באמצע, כי אז יהיה לי חלק מפוצץ פה וחלק שעוד לא. אז לגמור את הציפורן, ואני מדליקה את המכונה.
ואני דורית תיזהרי שזה לא יתלכלך שם, שאת לא נוגעת עם הציפון בנייר. אני פשוט לא יכולה להפסיק, אחרת זה יתפוצץ לי באמצע. הנה, זהו. אתם יכולות לראות כבר ניצנים קטנים של פיצוצים. ועוד דבר מאוד מאוד חשוב שגם הזכרתי אותו בערוץ המקצועי, לא להכניס את היד למכונה עד שכל הלק מתפוצץ. תסתכלו איך זה מתפוצץ. וואי, זה מדהים. רגע, ככה, תראו. אני קצת עוזרת לזה ועושה פו, וזה מתפוצץ הרבה יותר מהר. תסתכלו, תסתכלו, אני מתה! תסתכלו איזה מהמם, איזה מהמם. אני לא יודעת מה יש לי, כל פעם שאני עושה את זה אני מתרגשת מחדש, אבל השחור לבן במיוחד. כי שחור לבן זה יפה לכל דבר שלקוחה לובשת, זה יכול להיות ג'ינס, ובדרך כלל אצלי לפחות מרביתן לובשות שחור. אז זה פשוט מדהים, תראו, תראו, כמו קסם, תראו, תראו. תראו, תראו איזה מהמם, כמו קסם זה מתפוצץ. תראו איזה יפה, 10 שניות, פשוט 10 שניות. תראו איך זה מתחיל מהצד ומגיע, לא להכניס את היד שלה למכונה עד שאתן לא רואות שהכל התפוצץ. למשל בציפורן הזאת פה, לא הכל התפוצץ. אני כמובן ממשיכה לאגודל וזה כבר הכל פה התפוצץ. עשיתי פשוט את ההפסקה כדי להראות לכם שתתפעלו בדיוק כמוני. אני אמשיך לאגודל, נכון דורית? מדהים. ואת עוד התלבטת, זה הדבר הכי חם עכשיו. אחרי אפקט המראה, יש לנו היום את אפקט אחרי ההתלבטות אני לא מתחרטת. נכון? לגמרי. וזה גם יהיה בהרבה מאוד צבעים. זה רק בשחור, גם זה יתפוצץ, אבל דורית תניח את היד פה, כדי שגם האגודל יתפוצץ, ואז אנחנו נכניס את היד שלה למכונה. בינתיים אנחנו נעשה את היד השנייה. לא לשים הרבה חומר בנות, אם תשימו הרבה אתם תשבו הרבה זמן וזה גם עלול לא להתפוצץ. המילה להתפוצץ, האמת שחשבתי על זה, היא לא כל כך נכונה, זה יותר להיסדק, הלק נסדק, לא מתפוצץ. אבל יאללה נו, תזרמו איתי כי התחלתי עם להתפוצץ. אתם רואות, עם אותו חומר שיש לי כאן אני ממשיכה לציפורניים ועדיין יש לי חומר, אני לוחצת ומוציאה ואתן רואות יוצא צבע. זה לא ג'ל רגיל שאתן מכירות. דורית, האגודה להתפוצץ? כן. את יכולה להראות למצלמה? תסתכלו בנות, אתן רואות? תראי לי עוד טיפה, עוד טיפה, אז אנחנו נחכה עוד קצת ופה כבר נמשיך את האגודל. אתן רואות שאין חשיבות לצבע הלבן למטה, כי אני מכסה אותו. בואו, הנה, זה יפוצץ כבר, איזה קטע. טוב, אנחנו נחכה שהכל, תראי לי את האגודל פה, עוד טיפונת שמה. למרות שגם ככה זה יפה. אפילו יש לי רעיון כזה, למרוח באלכסון, שיפוצץ פה, או שלמרוח, אני אשחק עם זה, אני אראה לכם עוד דוגמאות. עלו לי כמה רעיונות שיהיה רק מהצדדים, זה לא חייב להיות על כל הציפורן. אז זהו בנות, ככה זה נראה על הציפורניים, ולא רק על הטיפסים. אפשר לראות כמה זה מושלם ויפה. דורית, את יכולה להביא לי את היד פה. בקלי קלות אפשר לעשות את הלק ג'ל, ואני מאוד מקווה שנהניתם כמו שאני נהניתי וכמו שאני נהנית לעשות איתו. דורית, תעשי ככה. הגענו להגרלה מספר 4 בערוץ, והפעם היא רק לבונות ציפורניים. מה שאני הולכת לתת זה בעצם לק ג'ל בייסיק וטופקוט. זה הבייסיק וזה הטופקוט.
הטוקות זה הפיניש של הציפורניים, והבייסיק זה לפני הלאק ג'ל. אני יודעת שיש הרבה שלא משתמשות בבייסיק, אני כן משתמשת, אני מדגישה את זה גם בסרטונים כאן בערוץ. אז שני המוצרים האלו נמצאים בהגרלה, וחמישה לק ג'ל. אני לא בחרתי את הצבעים, כי את זה אני משאירה למי שתזכה. מי שתזכה יכולה להגיע לכאן ולבחור איזה צבע שהיא רוצה. חמישה לק ג'ל, טופ קוט ובייסיק. התנאים להשתתפות בהגרלה רשומים כמובן בתיבת המידע. בעיקרון לא צריך לעשות שיתוף בפייסבוק, אלא אם כן יש לך פייסבוק ואת רוצה לשתף את הסרטון, פשוט להיות רשומה לערוץ, לעשות לייק לסרטון הזה, לרשום לי למטה בתגובות את השם שלך, ומכיוון שזה הגרלה לבונות ציפורניים, אני צריכה לדעת שאת מקצועית, אז אפילו את השם בפייסבוק, שאני אראה עבודות, שאני אדע שאת מקצועית ואת עובדת בתחום. ואם את יכולה, אם אתן יכולות יותר נכון, לרשום לי בתגובות איזה הגרלות, איזה מוצרים הייתן רוצות לזכות כאן בערוץ, ככה שאני אדע להגרלות הבאות, לא במניין חמש ההגרלות שאנחנו נמצאות בה, במתכונת שאנחנו נמצאות בה. אז זהו, אני מאוד מקווה שנהנתם גם מהסרטון, ובהצלחה לכולן, וניפגש בסרטון הבא. שיקחו אותי היום לתל השומר עם הציפורניים האלו. אני מתעלפת, אני מתעלפת, ענת את לא...